היוצאים לאור, ומדי פעם, מדי כמה תוכניות, אנחנו גם יוצאים ומביאים לכאן אורחים שעושים חיל בתהליכי יצירה ברחבי העולם. היו לפני כמה שבועות אורחים מסין, בקרוב אורחים שמגיעים גם מאוסטרליה, מארצות הברית, מאנגליה. ולכן אנחנו ביקשנו את העזרה של אילון בן יוסף, שיעזור לנו בגרפולוגיה של אותיות, בדיוק, שהם לא בהכרח בעברית. למעשה, הגרפולוגיה היא לא עניין של שפה. זאת אומרת, אתה יכול לנתח את האותיות באנגלית, ברור, עם כלים כמו בתאילנדית, בסינית. נכון, עשינו פה שיעורים בסינית. סינית היה מקסים. למדנו שהמילה טרגדיה בנויה משתי מילים, הזדמנות בטרגדיה, וכל טרגדיה מובילה אותנו להזדמנות. והאות A, כן. היא תלמד אותנו על ההזדמנויות הרגשיות, שהרי למעשה בחיים הכל תלוי בדבר אחד, בטיימינג ובמזל. נכון? טיימינג. אבל ומה עם חתירה למטרה? וזה או שאתה אומר לשחרר מראש? אני אומר כך. הטיימינג והמזל, תקשיב, אם יביאו לי את הסטייק ואין לי שיניים, לא שווה. אם יש לי שיניים ואין לי סטייק, גם לא שווה. הסטייק הנכון, בשיניים הנכונות, נכונות. ויש כאלה... או הברוקולי, זה גם בסדר ברוקולי. יש כאלו, שגם שיש להם את הדברים, לא יודעים ליהנות ממנו. נכון. כי הרעיון הוא מזל, אמי זיכרונה לברכה, לימדה אותי דבר אחד, אמרה לי, תקשיב אלון, זה לא משנה מה יהיה לך, שאלה מה תעשה עם זה, ויותר מזה, חשוב שיהיה לך גרם אחד של מזל. אני לא יודע אם הקדוש ברוך הוא חנן אותי במזל הזה, אבל אני חושב שיש לנו דיבור ישיר איתו. בטח. והחיבור הזה של האות A, כמו בכל שפה, שאומר, הרי כל שפה מאמינה בדבר שנקרא בד איי. בד איי זה עין הרע. תיקח את הנוצרים, תצ'וד, נכון? הערב מוסלמים, חמסה ככה, היהודים חמסה ככה, כל אחד עושה איזה חמסה, אחד שוטף את המים, אחד עושה משהו. האות A מלמד אותי איך אני סוגר מעגל, איך אני מחבר אותו להזדמנות הבאה, וכמה מזל יש בי. הרעיון אומר שאם נשאיר את המעגל סגור בצורה טובה, ולא נקשור את הקצה שלו, ניתן לרוח הטובה להיכנס בתוכנו. כי לפעמים יש לך אורח בפתח והדלת סגורה, זה נקרא, אתה לא נגיש אליו. הרעיון אומר, שאם נעלתם את ה-A בקצה שלה, אתם לא נותנים לגורל להיכנס אליכם. כי אז כאילו זה סגור מדי. נכון. ואם האות A יוצרת קשר, כי יש אנשים שקושרים את האות A, הם לוחצים את המזל שלהם יותר מדי. לפעמים באנגלית אומרים, don't push your luck. אל תלחץ את המזל יותר מדי. תן לו להתקרב, אל תלחץ. אנשים לוחצים עליך. זה כמו בטלוויזיה, יש אנשים, אתה יודע, מרגישים שהצופה בטלוויזיה מרגיש אם אתה אמיתי או לא. נכון? הוא מרגיש שיש אחד לוחץ, ויש אחד, צריך להתנהל, צריך שהטלוויזיה, כמו המסך, כמו המצלמה, כמו כל אדם, שיהיה חן וחסד. אני חושב שחן וחסד זה הברכה הכי גדולה. אם הקו הזה נותן כאילו יד, אתה נותן דברים באהבה. אני עם הכלב שלי אף פעם לא הולך קשור. אתה בבניין שלי, אתה רואה. נכון. הוא הולך לבד, כי אינני פוחד שהוא יברח לי, כי אני יודע... שאין, הוא לא ימצא טוב ממני. ברור. יש מישהו שימצא משהו יותר טוב ממני, אין טוב ממני. שניצלים לארוחת צהריים. נכון, הוא יושב אצל אבי בשניצליה, מחכה לשניצל, הוא יודע שמי שידאג לו לשניצל, זה אני. ברור. נכון? עכשיו גם אם הוא פוזל, הוא פוזל וחוזר, ויש אנשים שלוחצים, שקושרים. אם אנשים לקחו את הקצה של ה-A וקשרו, לפעמים אנשים מושכים, אנשים מפחדים, יש מישהי שתופסת את הבעל כל מה שלא יבגוד בה, שלא יעשה, תתקשר אליי, תודיע לי, נכון? אבל אם הוא רוצה לבגוד בה, שנייה אחת בשירותים, בוגדים, מי שרוצה לבגוד, בוגד. הרעיון אומר, איפה אני מחבר בלי ללחוץ ונותן לה מזל? אם ה-A היא פשוטה כזאת, ויש לה צלצל קטן, זה אומר שאתה לא לוחץ על החיים והחיים באים אליך. עכשיו, מה זה אומר ככה? אתה קודם כל סוגר את המעגל יפה. לפעמים אתה מסוגל קצת ללחוץ, קצת. קצת. קצת מוחת, אתה אומר, אם זה לא יסגר, אולי זה לא יתקיים. אני אומר משהו שלך, שלך. נכון? איך אני יודע? יש לך חלק שמלווה את ה-A, את הצלצל שלו, יותר מדי מקום. אתה אומר לפעמים, עד שזה לא חתום, אני לא בטוח. זאת אומרת, אתה נותן לחיים להתנהל, אבל אתה גם קצת לוחץ אותם. אם היית עושה אותו טיפה מלמעלה, החיים היו מרגישים, זה נקרא חיבור סמוי. היית נותן לאדם, זה כמו מוכר, שאתה בא לקנות טבעת, והיא אומרת לך, בזה אל תיגע, זה יקר. אתה אומר, מי יקבע לך בשבילי? זה מה, אני מחליטה לי מה יקר או לא? ודווקא אתה רוצה לקנות, רוצה להיכנס למועדון שלא מכניסים אותך. אם אתה לוחץ, לפעמים זה לא בא אותי. צריכה להיות בפשטות. בזה מה? לזרום, נכון, עכשיו, באנגלית יש אותיות רגילות, ויש אותיות מחוברות.
בעברית אין כזה דבר, מי שמחבר, מחבר את זה על דעתו העצמית לבד. אלון בן יוסף, יום שישי 9 בבוקר ניפגש שוב. שנהיה במזל, רק להיות שם. ובלי ללחוץ על האנשים. מי שירצה לפתוח אותו, יעשה את זה. בנחת רוח. על דעתו העצמית.